סיפר לי אבא ברוך, אבי ברוך אבוחצירא, השם ישמרו וחייו וישלח, ישלח לו רפואה שלמה אמן. סיפר לי ששבועיים וחצי לפני פטירתו של אביו הקדוש אבא בסאלי, אבא סאלי היה שוכב במיטה והיה חולה קשה מאוד, והוא היה צועק מהשינה, דם, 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 ומתעורר. הוא אומר, וכל כמה שעות, אתה היית רואה אותו, הוא אומר, לפעמים גם מתוך השינה הוא היה צועק, דם, דם, דם. והיה אומר לו, אבי ברוך, אבא, מה קרה? אבא, מה קרה? והיה אומר לו, יש גזרות קשות על עם ישראל. יש גזרות קשות על עם ישראל. דם, דם, כל פעם הוא היה צועק, דם, דם. אומר לו, אבא, מה קרה? אומר לו, יש גזרות קשות על עם ישראל, ואני לא מצליח לבטל את הגזרות. והבבא ברוך סיפר שכל פעם זה היה מחזה מבעיל. אתה רואה את הבבא סאלי במיטה, אתה רואה אותו יושן, אבל הוא נאבק, אתה רואה אותו נאבק, אתה לא יודע במה. והוא צועק, דם, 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 מתוך השינה. ואז לאחר מכן, אבא, מה קרה? אומר, יש גזרה קשה על עם ישראל, אני לא מצליח לבטל אותה. עברה תקופה קצרה של כמה שבועות, שבועיים בערך, והבבא סאלי קם ואמר לבנו רבי ברוך, לך תמזוג לי כוס וויסקי, לי ולך, בוא נעשה לחיים, ביטלתי את הגזרה. אומר, אבל אחרי כמה ימים בודדים, הבבא סאלי נפטר. הבבא סאלי הייתה לו הבטחה לקבל את פני המשיח. היה לו חיזיון שהבבא סאלי יזכה לראות את המשיח. הבבא סאלי בשביל עם ישראל. העדיף למות כפרה על עם ישראל, העדיף לא לקבל את בני המשיח כמו שהבטיחו לו, העיקר שתתבטל הגזרה מעל עם ישראל. זה יהודי שאתה רואה יושב ומתפלל על כל עם ישראל ורואה את האיסורים שלו כאיסורים של כל אחיו היהודים, ולכן שיהיו לכפרת כל עם ישראל. וככה נהגו כל הצדיקים במשך כל הדור, גם רבנו הפלא יועץ, למות ככפרה על הדור.